דונלד טראמפ רוצה להוציא את העזתים מעזה אחרי שנים של מלחמה ודיבורים כושלים על שלום ושתי מדינות לשני עמים. בא טראמפ ואומר בואו פשוט ניקח אותם ונניח אותם במקום אחר. זה לא מדיניות חוץ, זה פתרון של אבא עיראקי משנות ה-90. אתה חולק חדר עם אחותך עד שיום אחד זה הופך להיות בלתי נסבל ואתם רבים בלי סוף, ואז אבא שלך פותח את הדלת ואומר מה זה כל הצעקות האלה? קח את הדברים שלך, אתה עובר לממ"ד. אבל אבא, זה רבע חדר, אין שם מקום לכלום. עוד אבל אחד ואני לוקח את הכבל של האינטרנט. ואם אתם שואלים לאן ישלחו אותם, גם טראמפ עוד לא יודע. אבל הוא אמר, אם יהיה להם מקום יפה ללכת אליו, הם ילכו. אני חושב שהוא צריך להיות ספציפי יותר. כל מקום יותר יפה מעזה. כי הם דאגו שעזה תהיה המקום היחיד בעולם שגורם לתחנה המרכזית הישנה להיראות כמו כפר נופש, כבר יותר מפואר, לגור במחסנים של רמי לוי, ליד איפה שמכנים את המלגזות. אבל אני אגיד לכם את האמת, אם ימצאו להם פינה יפה בתאילנד או סרילנקה, אני אקנה. אולי אפילו אני אשים בד ירוק על הראש ששנה את השם לאיברהים ואעבור את הגדר כדי לקבל כרטיס חינם לכל הטוב הזה. אין סיכוי שהעזתים שהורסים לנו את החיים יעברו למקום טרופי עם קוקוסים וים בצבע תכלת, ואנחנו נשאר פה דור שלא יכול לקנות דירה אבל קונה לאפה שווארמה ב100 שקל. מצד שני, אולי עדיף שלא יעבירו אותם לתאילנד, כי אתה יכול להוציא את העזתי מעזה אבל לא את עזה מהעזתי. תוך שבוע היו שם מכונות ירייה על טוקטוקים והליידי בויז ייעלמו. ואז מה הטעם לטוס 12 שעות לצד, להעביר אותם מהרצועה? איזה רעיון פשוט. זה רק מראה שלא צריך להתברבר ולהתחכם יותר מדי. לדברים מסובכים יכולים להיות פתרונות נורא פשוטים, וזה לא הפתרון הפשוט היחיד שלו. טראמפ הודיע, מעכשיו יש רק שני מינים בארצות הברית. כי בזמן האחרון אנשים קמו בבוקר באמריקה והחליטו שהם לא בן ולא בת וצריך לפנות אליהם ברבים, או שהיום הם פינגווין. ביידן וקמלה גידלו אותם כמו אמא מחבקת עצים מפרדס חנה שהתפלפה בטקס האיוואסקה ואמרה להם אתם יכולים להיות כל מה שתרצו, ונתנה להם לסמן בטפסים שהם ג'נדר אקס. אבל טראמפ החליט שזהו, אין אופציה כזאת יותר, שזה אולי יוריד את רמת הטרללת במדינה הזאת, אבל לא מספיק. המפורסמים שלהם מסתובבים בעירום בטקסים, וזה במקרה הטוב. במקרה הרע הם חובשים טירה על הראש. תראו מה זה, מסתבר שוויל סמית ניסה לחנך בסתירה את האדם הלא נכון. חבל שהבן שלו לא שם על הראש במקום טירה דלי, ככה לפחות המוח שלו לא היה נוזל מהאוזניים לרצפה, ואולי אחר כך הוא היה יכול איכשהו למחזר. מעכשיו יש רק שני מינים, סוף סוף עשו לנו סדר, תודה. עד היום מדענים ניסו לפענח אבל הסתובבנו בחשיכה. איזה בושות, אני מתבייש מהחייזרים. אחרי זה אנחנו שואלים למה הם לא יורדים להגיד לנו שלום ורק מרחפים מעלינו עם מטוסים בצורת צלחת עם שרשראות לד עליהם. למה? כי הם חושבים שאנחנו מטומטמים, זה למה. אלה נוסעים בגלקסיה במהירות האור ומשכפלים את עצמם, ואנחנו רק עכשיו נסגרנו על זה שאנחנו מחולקים לזכר ונקבה בלבד. זה כמו שלא ניכנס לתוך כלוב של קופים עם בדידים כדי ללמד אותם חיבור וחיסור, כי ראינו שרק עכשיו הם למדו לנגב את התחת עם היד. 2025 מודיעים לנו שיש רק שני מינים, וכל זה קורה בזמן שהבינה המלאכותית לומדת אותנו. לא פלא שהצ'אט GPT התחיל לדבר לאנשים בחוסר כבוד. לפני כמה ימים הזה קרא לי טיפש, אבל זאת לא הידיעה הכי מוזרה ששמעתי עליה בזמן האחרון. קראתי גם שממשל ביידן תכנן לקנות קונדומים ב$50 מיליון ולשלוח אותם לעזה, אבל טראמפ עצר את המהלך הזה. בהתחלה לא הבנתי למה הם צריכים כל כך הרבה קונדומים, כאילו כבשים לא נכנסות להיריון מבני אדם. אם זה היה אפשרי, חמאס היה נראה אחרת, היו קוראים לו חמאס. הבנתם? אבל אז קלטתי, ביידן התכוון שהם השתמשו בזה עם נשים, נקבות אדם, כדי לצמצם ילודה ברצועה. אני חושב שזה מהלך גאוני. לנו יש כיפת ברזל והם מקבלים גומי לכיפה. האחד עוצר פגיעה בחפים מפשע והשני עוצר פוגעים בחפים מפשע מלהגיע לעולם. למרות שזאת אסטרטגיה טובה, זה לא כזה יעיל לחלק קונדומים בעזה. זה כמו להעמיד דוכן להנחת תפילין בכניסה לסניפים של טיב טעם בתל אביב. אף אחד לא ישתמש בזה. לדעתי כי הם לא באמת יודעים איך להשתמש במוצרים האלה. הם לא לומדים בבית ספר חינוך מיני, הם רק לומדים איך אפשר לחתוך לי את הגרון כשאני לא שם לב. הם לא מבינים, הם ילבישו קונדום על הזרנוק לפני שהם יוצאים לפיגועים, כי כתוב על האריזה שצריך להשתמש לפני חדירה. כולנו יודעים שבסוף הם לא ישתמשו בזה כאמצעי מניעה, הם ישתמשו בזה כאמצעי לחימה. אנחנו יודעים עם מי יש לנו עסק. נו, תוך יומיים הם יהפכו קונדום לבלון תברה או ישימו בפנים אבן וישתמשו בזה כמו רוגטקה. אבל ככה או ככה זה היה מסתבך, ואיכשהו היו מאשימים את ישראל במשהו, כמו למשל אם הם היו פותחים חבילות ומגלים קונדומים במידה שמאל. לא רק שהיו מאשימים אותנו ברצח עם, היינו מואשמים גם בבולבול שיימינג. גם ככה זה עם עצבני, לא צריך להדליק אותם יותר ולרמוז שיש להם
קטן. מעבר לזה, אחרי מה שחיל האוויר עשה לבתים של הבלתי מעורבים, הם עכשיו ישנים 14 איש בחדר אחד. אין להם פרטיות בכלל לקיים יחסי מין. הם לא צריכים אמצעי מניעה, הם צריכים אמצעי בנייה, קירות גבס ומלט. אבל אחרי כל הסיפור הזה, בסוף מצאו שהכסף האמריקאי לרכישת קונדומים היה צריך לעבור לעזה אחרת. מחוז עזה במוזמביק אפריקה כדי למנוע HIV. מה שכן, יש מקום אחד שכן מוציאים בו הרבה כסף על קונדומים בזמן האחרון, והיו שמחים לקבל שם קצת סבסוד על אמצעי מניעה. אני כמובן מדבר על יבנה, ישראל. יבנה. מי היה מאמין שזאת בירת הסקס של המזרח התיכון? אם היו שואלים אותי איזו עיר הכי מינית בארץ, הייתי מתלבט בין תל אביב לחריש. אבל יבנה הפתיעה אותנו לטובה, ותל אביב היא רק נראית משוחררת, אבל במיטה היא לא זזה ממיסיונרים, מפחדת מדוגי ולא בולעת. מאז הפרשה עם המאמן, נשים רווקות יוצאות לחדרי הכושר ביבנה עם תיק ספורט שבתוכו יש מגבת, בקבוק מים, קופסה של דורקס ונייר סופג, כי הן יודעות שהן הולכות לשרוף קלוריות, הן רק לא יודעות איך. מה שכן, השימוש בפריסה במגבת על המתקנים במכון עלה. אנשים לא יודעים על איזה מכשירים פמפמו גרושות ואיפה שפכו חלב אב, אז הם פורסים מגבת אימון כי הם מפחדים לקבל הרפס או זיווה. לפחות האימונים האלה יצאו משתלמים לנשים שהגיעו. הן קיבלו גם אימון אירובי וגם בונוס, חיזוק שרירי רצפת האגן באותו מחיר. רק אתם פריירים! לוקחים לכם מחיר מלא אבל נותנים לכם רבע מהשירות. כן, אני מדבר על נטפליקס ואמזון פריים וכל אלה שתוכנים אתכם יותר חזק ממאמן כושר ביבנה. איך אתם משלמים להם כל כך הרבה כסף בחודש ומקבלים רק 15% מהתוכן שלהם? ומרוב שאין מה לראות, חלקכם מתפשרים על תוכן וצופים באנשים שהתפשרו על זוגיות בתוכנית שנקראת חתונמי. אני לא מסוגל לראות סרט בלי לדעת את התקציר, ואלה שוברים כוס מתחת לחופה עם בן אדם שהם הכירו לפני 3 דקות. איך עוד לא הורדתם את ה-VPN של סייברגו? ובשביל כולה עוד $2, שזה 8 שקלים בחודש, אתם פורצים את כל הספריות של התוכן שקיים בנטפליקס, כמו סדרות אנימה, סרטי אימה וקומדיה. כל מה שצריך לעשות זה להוריד את ה-VPN של סייברגוסט ולשנות לוקיישן כמו עזתי בתאילנד, ואין יותר לא זמין באזור שלך. הכל פתוח. אתם כבר משלמים 60 שקל בחודש על מנוי, לא תשלמו עוד $2 בשביל שזה באמת ישתלם לכם? ועוד ה-VPN של סייברגוסט עובד על 7 מכשירים במקביל, תתחברו גם לטלוויזיה, גם לטאבלט, גם למחשב, גם לטלפון. וזה עוד לפני שדיברנו על שאר היתרונות. אנונימיות באינטרנט, מחירים זולים יותר בקניות אונליין, ואפילו אפשר למצוא חופשות וטיסות זולות יותר רק כי לא ידעו שאתם מזמינים מהארץ. לסייברגוסט יש מעל 38 מיליון משתמשים והוא מומלץ על ידי אתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם. יש לכם 45 ימים לבדוק אם המוצר טוב. אם לא, תחזירו. כנסו ללינק פה למטה, דאגתי לכם למחיר הצגה.